את רוצה לשיר ליעל יום הולדת? קדימה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, יעל חג שמח וזרי יפרח, היום יום הולדת, יעל חג שמח, יש עוגה. ויש גם עוגה? את רוצה לשיר לה אין חגיגה? אין חגיגה. איפה? איפה העוגה? איפה? הנה העוגה. איפה עוגה? איפה העוגה? מה יש על העוגה? עוד. ועושים עליהם? תוסיפו על הנרות. כל הכבוד.